אברך את דוד שלי שמשון בן פרחה, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. אם הרב יכול, תן לי לדבר איתו רגע. אתה שמשון, אה? תשמע מותק, אתה צריך לקבל על עצמך לחזור בתשובה שלמה גמורה, לא קומסי קומסה. אסור לך להשאיר ליצר הרע, לסתת, כתרוג אחד שיקטרג עליך. אנחנו צריכים להחליף לך את הזהות, שהוא לא יכיר אותך. הוא פתח תיק על מישהו שהיה עובר פעם עבירות, ופתאום מתחלף לו הבן אדם, החליפו את התיק, כאילו מחליפים לך זהות. בעל תשובה צריך לשנות את שמו, אז לא משנים משמשון לחיים, אלא שמו פירושו של דבר שמי שמזהה אותו שמשון, זה שמשון, לא יכול להיות שזה שמשון, זה לא שמשון, לא יכירו אותך. זאת אומרת, אתה הולך להיות מעכשיו חרדי ב-100%. אם אתה רוצה לנצל, חרדי ב-100%, כמו הבחור הזה שדיבר, חרדי ב-100%. אין עבר, אין כלום, אין חברים, אין כלום. אותך מעניין עכשיו ההצלה שלך, זה המשימה. אם תקבל על עצמך תשובה מלאה, מהרגע והלאה, כמו שניסים התותח קיבל על עצמו, יש לך את הסיכוי הקרוב ל-100% לצאת מזה ב-100%. אתה מוכן אבל? מקבל. ב-100%. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את השם הטוב, שמשון בן פרחה. השם ישלח לו רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה, ויעביר את המחלה ממנו לראש של אחמד הניג'אד. ואתה תלך לחיים והוא למיטה, אמן כן ירצו. תהיה בריא. אשים עליך אבל כבר תציצית מעכשיו. כן, קדימה. תן לו לברך שהחיינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אמן.